אנחנו פותרים עכשיו שאלה בבעיות קיצון, 4 יחידות, חורף 2021, מועד מאוחר. חורף, מועד מאוחר, שנת 2021, זה שאלה 8. בסרטוט שלפניך, A, B, C, D הוא מלבן, ששטחו 25. הנקודה E נמצאת על A, B, איפה זה? הנה, E על A, B. והנקודה G נמצאת על C, B. על ההמשך כאילו, כמתואר בסרטוט. המרובע EFG, EFGB, זה הוא ריבוע. בסדר? ריבוע וזה מלבן. AD קטן מ-DC. זה לצורך לצאת ידי חובה, כותבים את זה. צלע הריבוע גדולה ב-25% מ-AD. נדבר על זה. נסמן AD ב-X. אז בואו נסמן כמו שאומרים. AD, היות וזה מלבן, אז זה גם X. בסדר? בואו נראה. שטח נתון שצלע הריבוע גדולה ב-25% מצלע המלבן. בואו נעשה הפסקה קטנה לכמה דקות, לדבר בקטנה, דקה וחצי, על אחוזים. אם אני רוצה להגדיל משהו ב-20% ולקבל את התוצאה אחרי התוספת של 20%, אז יש לי את הנוסחה הזו, 100 פלוס, אני אוסיף פלוס מינוס פי, חלקי 2. זה 100, חלקי 100, חלקי 100. 100 ועוד האחוז, חלקי 100. ואם זה להקטין משהו, אז זה 100 פחות. פי חלקי 2. כרגע אנחנו מדברים על הגדלה של משהו. אם אני מגדיל משהו ב-30% ואני רוצה, הוא X, ואני רוצה לדעת מה הגודל שלו אחרי תוספת של 30%, עושים 100 ועוד 30, זה 130 לחלק ל-100, זה 1.3. אז אני אכפול אותו ב-1.3. אם אני רוצה להגדיל משהו ב-40%, אני אכפיל אותו ב-1.4. 100 ועוד 40, זה 140 לחלק ל-100, זה 1.4. אז במקרה שלנו רוצים להגדיל משהו ב-25%. צלע הריבוע גדולה ב-25% מצלע המלבן, מה-X. אז במה נכפול את X? 100 ועוד 25 זה 125, חלקי 100, זה 1.25. אז אם צלע הריבוע גדולה מהצלע הזו ב-25%, אם אני רוצה את הצלע לאחר התוספת, אז היא 1.25x. זה ריבוע, אז כל הצלעות שוות. גם את זו אני אעשה, 1.25x. אמרו לי גם ששטח המלבן A, B, C, D הוא 25. אני כבר יודע שזו בעיית קיצון וכנראה אני הולך לבטא את הכל בעזרת X, אז מה קורה עם הרוחב שמלבן, עם ה-DC? גם אותו אפשר לבטא בעזרת X. אנחנו יודעים שהצלע הזו, AD, כפול DC, שווה ל-25, נכון? שטח של מלבן, אורך כפול רוחב. אם אני רוצה לבטא את DC בעזרת X, אז אני אחלק ב-X. DC, פה זה יצטמצם ה-X, שווה 25 חלקי X. אז כל זה 25 חלקי X. כבר לא צריך שטח מלבן. זה 25 חלקי X. הבא באמצעות X, זה סעיף א', את DC, אוקיי, ביתנו זה זה. ואת AE, שכחתי את זה, AE. בואו נסתכל, איך מבטא את AE, זה תמיד יהיה חיסור קטעים. אתם רואים את הקטע AB, זה מלבן, נכון? מפה עד לפה. AB זה DC. AB שווה ל-DC. אם אני רוצה את AE, אני צריך לקחת את הקטע AB, את כל זה, ולהוריד ממנו את מה? את הקטע הזה. כל זה, נוריד ממנו את זה. AB פחות EB זה ייתן לי את AE. עכשיו בוא נציב. כל זה, AB זה כמו DC, זה 25 חלקי X. פחות EB, מה זה EB? זה צלע הריבוע. פחות 1.25X. זו התשובה. היות ו-X במחנה ופה X במונה למעלה, אין לנו מה לעשות עם זה. נשאיר את זה ככה. בסדר? אז זו התשובה שצריכים לענות בסעיף א'. את זו. DC שווה ל-25 חלקי X ו-AE שווה לביטוי הזה. מצא את הערך של X שעבורו היקף המצולע AE
F, G, C, D, בקיצור ההיקף של כל זה הוא מינימלי. ברגע שאני מגיע לבעיית קיצון ואומרים לי, הראה שזה וזה הוא מינימלי, אני מבטא, בונה פונקציה שתבטא את הזה והזה. מה אמרו לי? מצא את הערך של X שעבורו היקף הצורה, לא צריך את האותיות, היקף הצורה, היקף המצולה, הוא מינימלי, אז אני צריך לבנות פונקציה שתבטא את היקף המצולה. נקרא לה G, אין לנו G פה, נכון? G. GX צריכה לבטא את היקף המצולה. בואו נראה. לאט לאט, אנחנו עלים להתבלבל. אני אסמן לי את הנקודה שממנה אני יוצא. יש לי פה 1.25X ועוד 1.25X ועוד, אולי הייתי צריך להשאיר קצת מקום, ככה, מההתחלה, 1.25X ועוד 1.25X ועוד 1, לאט לאט, לא לקפוץ, 1.25 X ועוד X ועוד 25 חלקי X ועוד X ועוד AE, הקטע הזה, מה זה AE? זה 25 חלקי X פחות 1.25X. חזרתי לנקודה E, סימנתי את זה, תסמנו, שלא תתבלבלו, שלא תחזרו עוד פעם. דבר שני, יש תלמידים שטועים ומוסיפים גם את זה. היקף זה להקיף, הנה אני מקיף את הצורה, זה כזה, בלי זה, בלי זה. אפשר כבר לוותר על זה. זה היקף הצורה, בסדר? אז סמנו לכם את נקודת המוצא ותחברו את הכל. כי אם לא תסמנו, אתם תשכחו רגע איפה התחלתי, ב-AA. לא, טוב טוב מההתחלה. אז תסמנו, סימנתי והנה. עכשיו רק כינוס איברים, זה ועוד זה ועוד זה. יש פה X ו-X וזה. כל אלה מתחברים יחד. זה וזה הם מתחברים בנפרד. אז אני עושה 1.25 ועוד, או כפול 3, זה זה זה, ועוד X ועוד X, ועוד 1 ועוד 1, זה מה שהמחשבון עושה, פחות 1.25. 4.5X. איך זה, איך מחברים את זה? 25 חלקי X ועוד 25 חלקי X. זה שברים, אתם רואים? כשלשבר יש אותו מכנה, אני מחבר רק את המונה. 25 ועוד 25 זה 50. חלקי X. אז בנינו פונקציה עכשיו, שמה מבטאת? מבטאת את היקף הצורה. מה רוצים? מינימום או מקסימום? מצא את הערך של X, שעבורו ההיקף הזה הוא מינימלי. מינימלי, מחפשים נקודת המינימום. אז גוזרים. G tag X שווה את זה בנפרד, נכון? 4.5 ועוד את זה בנפרד. זה נגזרת של מנה, בואו נראה איך זה הולך רגע בצד. נגזרת של מנה, ברגע שיש לי X במחנה, מבחינתי זה נגזרת של מנה. פונקציה רציונלית כאילו. גוזרים את זה, זה 0, 0 כפול X זה 0. אני ארשום את ה-0. פחות, עכשיו גוזרים את זה, זה 1 כפול 50. וכל זה חלקי מחנה בריבוע. אז האפס חסר משמעות, זה מינוס 50, לא חסר משמעות, זה אפס, הוא לא משפיע, זה. אז פלוס מינוס, אז מינוס, אני רושם 50 חלקי X בריבוע. במקום פלוס ואחר כך מינוס, כתבתי את זה. זו הנגזרת, נשווה לאפס. כך, נשווה לאפס. ארבע וחצי. מינוס 50 חלקי X בריבוע שווה 0. נעביר לצד שני, זה 4.5 שווה 50 חלקי X בריבוע. נכפול ב-X בריבוע, זה 4.5X בריבוע שווה 50. פה זה מצטמצם. אני רוצה להשאיר את ה-X בריבוע לבד, אז אני אעשה 50 חלקי 4.5. נחלק את המשוואה בעצם ב-4.5. קצת מפחיד, קצת מפחיד, קצת נאבד ביטחון, 11 ותשיעית. אני רוצה לראות אם הם היו פרים בזה. לא, טוב, לא, בוא נראה מה השורש של זה. X שווה, נוציא שורש. 3/3 זה עדיין בסדר, זה לא... 3/3. אני מתעלם מהתוצאה השלילית, נכון? זה יוצא פלוס 3/3 ומינוס 3/3. היות ואנחנו מדברים בהיקף של צורה, או בגודל של... צלע של מלבן, המינוס לא מעניין אותי, הוא לא רלוונטי לשאלה.
אז 3 ושליש זה לא כזה נורא. למה? אם יוצא מספר אי רציונלי, לא יודע, מספר 3, 2, 1, 7, 3, 8, הם דרך כלל ינהגו לומר, תיקח שתי ספרות אחרי הנקודה. או תוכל להשאיר שורש בתשובתך. פה 3 ושליש זה בסדר. בואו נבדוק אם זה נותן מקסימום, איך אנחנו עושים את זה. עושים טבלה קטנה, זה לא כמו שאנחנו עושים חקירה של פונקציה, הקטנה כזה. יש לנו 3 ושליש, ניקח מספר משמאל, זה 3, מספר מימין, לא להתרחק יותר מדי. הולכים לנגזרת, אני עושה מינוס 50 חלקי 3 בריבוע, זה 9, וזה 4.5 מינוס התוצאה. יוצא לי מינוס. נציב 4, מינוס 50 חלקי 16, ועוד 4.5, יוצא לי פלוס. זאת אומרת שהפונקציה יורדת פה, ופה היא עולה. ולכן הוכחתי ש-X, 3 ושליש, גורם לזה למינימום. נצא היתר של ה-X שעברו היקף הצורה שנוצר הוא מינימלי, התשובה היא X שווה 3 ושליש. זה הכל, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם אם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו נפגשים בסרטון הבא, אז ביי ביי ולהתראות.